השבוע נוכחנו לראות איך מגיבה ממשלה שמופעל עליה לחץ מבחוץ. כמו בובות מריונטה, אישור השרים החלטות שהם לא מעוניינים בהן ולא מאמינים בהן, כדי לרצות את האירופאים והאמריקאים. ומה איתנו? מתי הממשלה תרצה אותנו, הציבור הישראלי? האם גם אנחנו צריכים ליצור לחץ משפטי ובינלאומי כדי לקדם את האינטרסים שלנו כחברה? כן, וזה בהחלט אפשרי. אז הנה, השבוע התבשרנו בהישג של החברה האזרחית ושל ארגוני אנשים, אשר הצליחו לבלום את ישיבת הפתיחה של ועדת שישינסקי 2 ושל הרכבה הדל בנשים. הוועדה הוקמה לבחינת גובה תמלוגים שמשלמים תאגידים לממשלה על שימוש באוצרות הטבע של המדינה, והרכבה כלל רק שתי נשים מתוך 12 חברים. פנייה לשר האוצר יאיר לפיד כדי שיגדיל את מספר הנשים בוועדה על פי חוק שיווי זכויות האישה לא הועילה. אבל כאשר הונחה על שולחנו עתירה לבגץ, הסתבר שהוא יודע לשרת אותנו היטב. בזכות העתירה שונה הרכב הוועדה והוא כולל 6 נשים מתוך 14. אז בעבר היו עתירות נגד ועדות אחרות, למשל נגד ועדת טירקל, טרכטנברג, לוד רמלה, שלא היה בהן נשים בהתאם לדרישת החוק. והנה אנחנו מגיעות השנה לוועדת שישינסקי 2 שהיא משלימת שישינסקי 1, ששישינסקי 1 בכלל לא הייתה בה אישה אחת. הוספו עוד 5 נשים, והוועדה היום עומדת על 6 נשים ו8 גברים. וזה הישג מרשים, יש פה ייצוג ברור שהוא כמעט אפילו שוויוני. אני חושבת שההישג הזה עדיין לא מוחלט, כי חסר שם מגוון של נשים, ברורה לגמרי דרך נוכחותן של הנשים הערביות, אין שם גם אישה אתיופית, וזה מאוד חשוב שנשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה יהיו שם, שמיעו את כולן, על אף ההישג, על אף השמחה. עם ההישג הזה בידן, יצאו ארגונים למאבק נוסף, חשוב לא פחות, בנוגע לייצוג נשים עולם במסע ומתן עם הפלסטינים שיפתח בימים הקרובים. באותה רוח של החובה שנשים יהיו בהרכבי צוותי מסע ומתן בוועדות, הגשנו מכתב לציפי לבני שהיא אמורה לבנות את צוות המסע ומתן, וגם לראש הממשלה שנשים יהיו חלק מהצוות הזה. בגלל שהצוותים הקודמים לא צריכו להפסיק את הכיבוש, אז חשוב שיהיה קול אחר, קול שחשוב לו לקדם את השלום בין שני העמים.